שלום, אני רוצה לאמץ ילדה. כן, אוקיי, בת כמה את? אני בת 19. זה ממש צעיר, את בטוחה שאת רוצה לאמץ ילדה? אני אקח את זה ככן. תכף נתחיל בתהליך, יש לך איזה שהן העדפות? מי הילדה הכי בוגרת שיש לכם פה? אני אבדוק. יש לנו את תלמה. בת כמה היא? לא, היא בת 17. מעולה, אני אקח אותה. מה? סליחה? לא, זה מן הסתם לא אפשרי. מה זאת אומרת? אני אחתום על המסמכים ואני אאמץ אותה. כן, אבל היא לא צעירה מספיק, או שאת לא מבוגרת מספיק. אבל אני מעל גיל 18. כן, את בת 19, והיא בת 17. מה זה משנה? אני מעל גיל 18, והיא מתחת לגיל 18, אני יכולה לאמץ אותה פשוט. לא, זה שאת מעל גיל 18 אומר שאת יכולה לאמץ תינוק, כי היית יכולה להיות אימא שלו בגיל הזה, לא מי שהיא בת 17. מה, אם הייתי נכנסת להיריון בגיל צעיר, הייתי יכולה להיות אימא שלה. אם היית נכנסת להיריון בגיל 2, היית יכולה להיות אימא שלה? את בכלל יודעת איך לדאוג לילד שאת רוצה לאמץ ילדה מתבגרת? זה הרבה יותר קשה, היא צריכה חדר, בגדים, אוכל. בסדר, אז אני אביא לה... מה ילדים אוכלים? אני אביא לה מטרנה. טוב, כבר אמרתי לך שזה לא קורה. למה לא? כי מישהי בת 19 לא יכולה להיות אימא של מישהי בת 17, ועכשיו גם תינוק אני לא אתן לך לאמץ. בבקשה, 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 בבקשה. למה שבכלל תרצי לאמץ מישהי בת 17? את פשוט משועממת, נכון? אוקיי, רבתי עם חברות שלי ואין לי מי להסתובב. וואו. את רבת עם חברות שלך, אז זו סיבה לגיטימית לאמץ ילדה בת 17. אז זה אומר שכן? צאי מפה. מה לגבי בנים? לא,